אז ככה גורמים לראש ממשלה, מדענים ומנכ"לים ליפול להונאה. אתם רושמים? כי זה כנראה השיעור הכי חשוב שתקבלו היום על התנהגות אנושית. אבל לפני, אתם מאמינים שאי אפשר למכור לאנשים חכמים משהו שנשמע כמו בדיחה? אז אולי כדאי שתחשבו שוב. בואו נתחיל בצרפת 1975. משבר נפט עולמי, לחץ מטורף למצוא מקורות חדשים. שני אנשים בלי שום רקע בנפט מבטיחים מכשיר שמזהה נפט מהאוויר. מטוס שטס ומריח נפט. נשמע כמו מדע בדיוני, נכון? אבל הנה הקטע, הם אפילו לא הסתירו את ההונאה טוב. התמונות שהראו היו מבוימות מראש, ובכל זאת, המדענים, המנכ"ל ואפילו ראש הממשלה, כולם קנו את הסיפור. ההונאה הזאת נמשכה 4 שנים והנזק מאות מיליונים. ואתם חושבים, אוקיי, זה היה מזמן, היום אנשים לא היו נופלים לדבר כזה. אז בואו נקפוץ 30 שנה קדימה, קליפורניה 2004. סטארט-אפ בשם טרליינס שמבטיח שוב מטוס שמזהה נפט מהאוויר. המשקיעים הפעם, גולדמן סאקס ועוד שמות גדולים. הם משקיעים מאות מיליוני דולרים והתוצאה בדיוק אותו דבר, אפס נפט. אז מה קרה פה? איך אנשים חכמים עם ניסיון נפלו שוב לאותה מלכודת? התשובה היא בכוח של סיפור. כשמישהו מצייר לנו חזון זה מפעיל את הדמיון הרבה יותר ממספרים ונתונים. ועתה את האישוש נכנסת לפעולה. אנחנו מחפשים ראיות שתומכות בסיפור ומתעלמים מראיות שסותרות אותו. הרי אם היזם בא מבחוץ, זה סימן לחדשנות. אם המומחים סקפטיים, זה רק מוכיח על משהו פורץ דרך. כל חולשה הופכת ליתרון, כל דגל אדום לאור ירוק. בלי חשיבה ביקורתית, סיפור טוב יכול להפוך לנפילה יקרה מאוד. תעקבו לעוד ושלחו לחבר שחייב לשמוע את זה.